כן. יופי. כן. אז התחלנו. האם יש עוד אנשים חוץ ממך? לא, אני לא רואה אף אחד, אני גם לא רואה מישהו שיבקש להיכנס. אוקיי. אנחנו מתחילים את הפגישה. Enter in the waiting room, view, רק רגע. כן. איפה הם? אוי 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 אוי. כן. עד שאתה מוצא אותם, אני מתחיל, כי כבר מקליטים. היום, תודיע לי כשיכנסו, היום אנחנו מקיימים את הפגישה מספר 167 של קבוצת הלימוד Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, מטעם מפעל דוב סדן באוניברסיטה העברית. בינתיים אני מבין שרק שלמה נמצא? לא, יש, אני קיבלתי הודעה על שניים שמחכים, אבל אני לא רואה, להכניס אותם. אני לא רואה אותם, הם נעלמו לי. ברור לך איך מכניסים אותם? כן, בדרך כלל זה מופיע באייקון מיוחד. כן, אז תנסה להכניס אותם. רק רגע. ועד שאתה מכניס אותם, כדי שההקלטה לא תישאר שקטה, אני מודיע לא, זה בסדר. רגע, למה נאמר שההקלטה נעצרה? לא, לחצתי וזה בסדר. פול סקרין. עכשיו זה ממשיך. כן. אז אני מתחיל שוב, כי אני לא בטוח שהוקלט מה שאמרנו בהתחלה. היום הוקלט. זוהי הפגישה מספר... מה, אתה אומר שזה הוקלט? כן. מה שאמרנו קודם? כן, הכל הוקלט. אוקיי. הצלחת להכניס את האנשים? לא, אני לא רואה אותם. הם נעלמו. פרטיסיפנט. הנה בלה, רק רגע. כן, אם אתה לא מצליח להכניס את בלה... הנה, בלה נכנסה. שלום בלה. בלה נכנסה, כן, אכן. יופי, בוקר, צהריים טובים. כן. מי עוד היה, שלמה? ראית עוד מישהו? מי זה ג'ייקוב? לא. אתה קודם ראית עוד מישהו. כן, אני רואה, יש פה ask to unmute. יש טניה ג'ייקוב, יש כזה איש? בטח שיש, זה דניאל. זה דניאל. דניאל ג'ייקוב. דניאל נכנסת, יופי, אז אתם כבר שלושתה. אני לא יכול להישאר הרבה, אבל רציתי לדעת מה התוכנית. אבל אני לא רואה אותך. נכון. כן, דניאל, מה אמרת? הנה, עכשיו רואים, כן. אני אומר שאני לא יכול להישאר הרבה היום, אני שואל מה התוכנית של השיעורים בעתיד, בקרוב. לא, אני רוצה להבין, עד מתי אתה נשאר? חצי שעה. אוקיי, אז בואו נתחיל, מכיוון שכבר עברו יותר מ10 דקות ואנחנו מדשדשים. רק 4 דקות. לא נורא. אז אנחנו מתחילים. תראו, היום אנחנו אמורים, וזה נעשה, להמשיך לקרוא את הסיפור של חיים גרדה, כדי להגיע לסופו, אבל, כמו שאני אומר תמיד, אני רוצה כמה מילות הקדמה, כדי לקשר בין 3 דברים. דבר אחד זה טלפון שקיבלתי אתמול ממאיה ולנטין. אם אתם זוכרים,
מאיה ולנטין היא העורכת של שני הכרכים על אנתולוגיות של תקופת השואה ורצח עם אצל עמים אחרים, והיא שאלה אותי האם היא יכולה להיות מוזמנת לבוא ולהרצות לפני קבוצת הלומדים שלנו על שני הכרכים האלה. אז הסברתי לה שבמידה שהפגישות שלנו יתייצבו, על אף שנתנאל פורש בגלל שהוא מתגייס, אז אחרי פסח אני בהחלט מעוניין להזמין אותה לדבר, לספר לנו על שני הכרכים והעבודה שהשקיעה, בנושא שבדרך כלל לא מטפלים במדינה שלנו, לא בשואה, זאת אומרת, לא בספרות יידיש ועברית שנכתבו בגטאות ומחנות, וודאי לא ברצח עם של עמים אחרים. אני לא נתקל בקורסים או בתוכניות, לא ברדיו, לא במקומות אחרים. אז אני ארצה לקשר בין זה, במילים שאגיד, ביחד עם דבר שכתבתי לפני כמה ימים, והיום העליתי לאקדמיה עדו, וזוהי זעקת השבר שלי על סכנה שתרבות יידיש על כל גווניה לא תשולב בעתיד בבניית הזהות העתידית של האזרח היהודי במדינת ישראל או בעולם. וכל כך למה? מכיוון שאני נתקלתי בחודשים האחרונים ואפילו בשנים האחרונות בעובדה שאף מוסד רציני במדינה לא מוכן לפרוס חסות על ספרים ביידיש. ואז נשארת האופציה לזרוק אותם לפח אשפה. אז יש לנו מאיה ולנטין, הבעיה עם ספרים ביידיש במדינת ישראל לקראת האפשרות בעתיד לשלב אותם בתוך המבנה של הזהות היהודית העתידית. והדבר השלישי זה סיפורו של חיים גרנדה, זיידה סוני נקלח. ומהו המושג שעליו אני רוצה לדבר בקצרה, שמקשר בין שלושת הדברים, ואני שמח שבלה כאן, מכיוון שאני עומד לדבר על דבר שהוא רחוק מידיעותיי, אבל אני חושב שהוא רלוונטי למה שאני זומם להתעמק קצת יותר ולקשר בעזרת אותו מושג בין שלושת הדברים שאמרתי. והמושג הוא אנטרופיה. רק מי שיודע פיזיקה ומכיר מהו החוק השני של התרמודינמיקה, יכול להגיד לנו בוודאות מהו המושג הזה שהפיזיקאים קוראים אנטרופיה. אז למה אני רוצה להשתמש בו כדי לקשר בין שלושת הנושאים שאמרתי קודם? מכיוון שאני נתקלתי במושג אנטרופיה פעם ראשונה לפני 30 שנה, לא פחות ולא יותר, בכתב העת הספרותי ביידיש בשם גלובוס, בעריכתו של אהרון צייטלין. אז קראתי אותו בתוך מאמר, ואני כמעט ולא זוכר את ההקשר. אני אצטרך לחזור לאותו כתב עת של ספרות יידיש בשם גלובוס, משנות ה-30 של המאה שעברה, כדי להתמקד לגבי המפגש הראשון שלי עם המושג אנטרופיה.
אבל אני מנסה, הרי יושבים כאן בקבוצת הלימוד שלנו, אנשים שיש להם קשר למדעי הטבע. בלה, תוכלי לעזור לנו? לעזור במה? בהסבר, לפני שאני אגיד משהו, על המושג אנטרופיה בפיזיקה? המושג אנטרופיה קובע את דרגת חוסר הסדר. נכון. זו הגדרה, ואני לא יודעת אם אני יכולה להגיד הרבה יותר מעבר לזה, מלבד זה שכדי להקטין את דרגת חוסר הסדר צריך להשקיע אנרגיה. יפה. כל מילה שאת אומרת מחזקת את מה שאני קראתי בזמנו, וזה ממש בכיוון. עוד משהו שאת יכולה להוסיף? לא, אני רק רוצה להביא לתשומת לבך שדניאל שאל קודם, הוא ביקש לדעת מה מתוכנן לשיעורים הבאים, כי הוא כנראה צריך לתכנן את הזמן שלו באיזושהי... אוקיי, כן. אז אני אגיד ככה, אני אשיב לדניאל בקצרה, ואז נחזור לעניין שלנו. בדרך כלל, השיעורים העתידיים של קבוצת הלימוד שלנו קשורים לקו שבו אנחנו עובדים כרגע. דבר אחד, אנחנו עובדים על הסיפור של חיים גראדה, ומכיוון שזהו סיפור ארוך, אז בחודשיים הבאים אנחנו עדיין, כן, נשקיע זמן לא מעט בקריאת הסיפור של חיים גראדה. דבר שני, כמו שאמרתי, או רמזתי בהתחלת הפגישה שלנו היום, יש לנו, אני אזמין את מאיה ולנטין לדבר על שני הכרכים, כן, שקשור ברצח עם, אינני יודע עדיין מתי, כי זה תלוי עם הפרישה של נתנאל, ובעזרתו של שלמה נוכל להמשיך ולקיים באופן רגולרי את הפגישות. מה שאני כן יכול להגיד לדניאל, זה שבכל המועד פסח אנחנו לא ניפגש, כי אני יודע שכל אחד עסוק בעניינים של פסח וכולי, זאת אומרת שאנחנו חוזרים ונפגשים אחרי פסח, ביום הראשון אחרי פסח, שאני מניח שזה משהו כמו 24, יום שני 24-25 באפריל. מימונה. לא חשוב. גם יום חמישי הבא, הקרובה. יום חמישי הקרוב אנחנו כן מקיימים, כי זה לפני פסח. זה כל מה שאני יכול לענות לדניאל, ועכשיו אני רוצה לחזור לעניין של האנטרופיה. מה שבלה אמרה עכשיו, היא ממש ציטטה את הלשון של המושג הזה באקדמיה אדו כשמסבירים. האם בלה את יכולה להוסיף משהו? לא. אוקיי. אז לאור מה שבלה אמרה, היא הזכירה שני דברים. היא הזכירה כאוס, חוסר סדר, והדבר השני שהזכרת בלה זה היה, תזכירי? השקעת אנרגיה, כדי להקטין את חוסר הסדר. זאת אומרת, כדי, אם הבנתי מה שאת אומרת, כדי שהסדר יחזור אל כנו, הרי שהאנטרופיה והכאוס קשורים בזה שיש איבוד אנרגיה, כן? כל גוף, אני מבין, יש לו כמות מסוימת של אנרגיה, חום זה כנראה אנרגיה, והוא מאבד אותו עם הזמן, כן? כך אני הבנתי, עד כדי כך שאם אנחנו לוקחים את הגוף האנושי, כן? הרי אנחנו גם כן יצור פיזיקלי, ועכשיו אני נכנס למה שאני מבין, ובלה תתקן אותי אם אני מסלף. אם אנחנו גוף פיזיקלי ואנחנו כאלה,
הרי מאז שאנחנו נולדים, אנחנו כנראה לאט לאט, כן, מאבדים את האנרגיה שבה נטענו בחיינו, עד שאנחנו מוסרים את נשמתנו לבורא. זאת אומרת שהאנטרופיה היא תהליך של עיבוד אנרגיה, כן, עד לאיפוס, ואז הגוף מפסיק לתפקד. איך אני רוצה לקשר את זה לשלושת הדברים שאמרתי? אנתולוגיה על רצח עם והשואה, הזעקה שלי לגבי הסכנה שאני רואה שתרבות יידיש לדורותיה במדינת ישראל תתפספס כאלמנט חשוב בין 1000 שנה מאז שזו הייתה שפה מדוברת, היא תתפספס כאלמנט שנוכל בעתיד להוסיף אותו למבנה הזהות היהודית של מי שגר במדינה הזאת בעתיד, וגם של בני העם היהודי בגולה. והדבר השלישי, כיצד העניין הזה של האנטרופיה, כפי שבעזרתה של בלה וכמה מילים שלי, אני חושב שמה שגראדה מספר או מנתח בסיפורו זיידס ואיניקלח, כשאני מדבר שם על מדרון חלקלק, זהו המדרון החלקלק של עיבוד אנרגיה של הזהות היהודית מדור לדור, ירידת הדורות, האנרגיה המחשבתית לבניית הזהות היהודית בסיפור של חיים גראדה מקבלת תיאור ספרותי בלשון ציורית של מה שאני מרשה לעצמי לקרוא האנטרופיה בעם היהודי עם ירידת הדורות. אם מישהו רוצה להגיד שהגזמתי בהשוואות, אני אשמח לשמוע. אבל אם מישהו רוצה להגיד שאולי יש איזה דומי בין מה שדיברנו מעט על אנטרופיה עכשיו לבין הסיפור של גראדה, אני גם אשמח. דניאל, מה אתה אומר? דניאל, שומע אותנו? כן, אבל זה היה מיוחד. אתה לא חייב, אבל אם יש לך מה להגיד, תגיד, ואם לא, אני אשאל את שלמה. כן. לא במיוחד. אוקיי. שלמה, יש לך מה להגיד על מה שאמרתי? אני חושב שאלה הם תהליכים שמתקיימים בכל מקום. זאת אומרת, אני לא מומחה לנצרות, אבל אני חושב שגם אילו הייתי חבר באיזושהי כנסייה, הייתי רואה אותם תהליכים של חילון, או של... זאת אומרת, זה דרכו של העולם עכשיו. יפה. והעולם רוצה דברים מהירים, זולים, שגורמים לעונג, ושלא יבלבלו את המוח. אני שמח על ההערה שלך. למה? מכיוון שאם אני מבין מה שאתה אומר, אתה אומר שאם אנטרופיה זה מדרון חלקלק, עיבוד אנרגיה עד לאיפוס ואז כאוס, כמו שבלה אומרת, אני חושב שזה נכון. אבל, מה ששלמה אומר כאן, זה נכון לגבי, איך נגיד את זה? זה נכון לגבי המסה הקריטית של גופים המאבדים אנרגיה. כמו אמרת כנסייה, כן, שהחברים הולכים לחילון, כמו העם היהודי, כן, שהחילון פושע אומרים בכל פה, בכל גוף, אבל תמיד, כך אני מבין,
בכל תרבות נשאר גרעין של מחשבה ומתן משמעות לזהות הנוצרית או היהודית, גרעין שמשמר את החום המחשבתי ואת האנרגיה הפרשנית לגבי המשמעות של החיים ומקומנו כבני אדם בעולם. מה את אומרת, בלה? על התעוזה שלי לקשור אנטרופיה עם הסיפור של חיים גרדה. האמת היא, אני צריכה להשקיע, בשביל להגיד משהו מאוד אינטליגנטי, אני צריכה להשקיע קצת יותר מחשבה בעניין, אבל ככה מהבטן עולים לי שני דברים. א', השיר של קדיה מולודובסקי, קלייבשוי נויס אננדרה פולק, אתה יודע על מה אני מדברת? תקרא, יש לך שיר לפנייך? אולי? רגע אחד אני אחפש. אם את מביאה דוגמה, אז הווה ניגע בדוגמה. אני חושב שזוהי דוגמה מעניינת, רלוונטית, אם אני מנחש. לא, אני לא מכיר את השיר. רגע אחד אני אחפש. יש לי את הספר לילות חשוון. אוקיי. של... התרגום לעברית. כן, כן, זה ביחד עם ה... אבל איפה אני אמצא את זה? אם את לא מוצאת... כן, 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 אל חונון. אל חונון, קלייזויס אננדר פולק דר וייל. אל חנון. מה? אמרת אל חונון או אל חנון? אל חנון, אבל כן. כאילו, כן. כן. Der Weil wir seien Mied von Starben und gestorben. Wir haben nicht kennt vieles mehr, Kleibois einander Volk, derweil. אני לא יודעת אם צריך להמשיך את זה. לא, לא צריך להמשיך, אבל תסבירי. כן. פנייה לאלוהים שיבחר לו כבר עם אחר, כי אנחנו עייפים מלמות וממתים, אין לנו תפילות עוד. אני קוראת מהתרגום לעברית. יש משהו בדת שהוא... בדת או באמונה באלוהים? אני חושבת שבשביל אנשים דתיים זה היינו הך. הדת והאמונה באלוהים. ההפרדה הזו היא הפריבילגיה, או אני הולכת לקרוא לזה של אנשים חילוניים. כן. זה דבר אחד. ודבר שני, באמת, כמו שבהמשך לדברים ששלמה אמר, כן. זה עניין של השתנות. אני לא יודעת אם החילון הוא דבר של אובדן אנרגיה, הוא שינוי, הוא בכיוונים, השקעת האנרגיה לכיוונים אחרים, של ערכים הומניים זה מה ששלמה אומר, כן. זה מה ששלמה אומר, כן. ויש לנו דוגמה מצוינת של דת שהפונדמנטליזם מתחזק בה, שהדתיות מתחזקת בה, זה האסלאם. כן. ותראה מה קורה בעולם, בכל העולם. במיוחד... כן, בואי לא נלמד מן האסלאם על היהדות, אני מבקש. כן, אבל אתה צריך לעשות איזה שחק, ללמוד דבר לא רק על העניין שלנו פה, אלא יש משהו יותר כללי, יותר גדול. אבל קודם נלמד מהיהדות. כן, אני לא חושב, מבחינה מתודית זה לא הוגן ללמוד מדת אחרת על היהדות, קודם נלמד מהיהדות. תראי, אני רוצה להמשיך את הדיאלוג איתך על סמך מה שאמרת. אותו שיר של קדיה מולודובסקי, כן? אפילו בציטוטים המעטים שאת ציטטת, מדברת על כך, מה ששמעתי בציטוט שציטטת,
שהעם עייף מתפילות, האנרגיות שלו באמונה באלוהים אזלו. ואז קדיה מולודובסקי אומרת, היא לא כופרת באלוהים, אלא היא כופרת ביכולת של העם היהודי לדבוק באלוהים. ואז היא אומרת, אלוהים בחר לך עם אחר. זאת אומרת, אם אנחנו מעבירים את זה לתחום של האנטרופיה, כמו שהגדרנו, כן? מדובר כאן שאותה אנרגיה של האבסולוטי, של האמונה באבסולוטי, כן? נחלשה עד כדי כך לפי קדיה מולודובסקי, שהיא מבקשת שמי שמאמין באבסולוטי, כן? יהיה עם אחר, כי העם היהודי כבר לא מסוגל לזה. וזה בדיוק האנטרופיה. אבל רצית להגיד עוד משהו. נדמה לי אמרת שני דברים. לא, זהו, שני הדברים. אחד זה מה שקדיה מולודובסקי אומרת, ודבר שני שאני לא בהכרח מסכימה, אני כבר אמרתי את זה בכמה הזדמנויות, לא בהכרח מסכימה שחילוניות זה אובדן ערכי יהדות. אני חושבת שההומניזם שבבסיס היהדות, דווקא בעולם שלא דתי, לא מקיים את המצוות, כן. יש לו משמעות יותר גדולה, יותר מפותחת, מאשר בעולם שכן מקיים את המצוות על כל דקדוקיהן. תראי, את אומרת עכשיו דבר שיש לי ויכוח גדול עם אשתי על כך. אם אני שמתי לב, כי לא אמרת את זה, אבל אם אני שמתי לב, את באחד המחתה, כמו שאומרים, כן? בהינף אחד, את מתייחסת למחשבה היהודית וליהודים שרואים את עצמם כשומרי מצוות. את מתייחסת בהינף אחד ביהדות כמתן משמעות לחיים, וליהודים שטוענים שהם שומרים על היהדות, אבל עושים דברים שההומניזם היה מזדעזע מזה ובצדק. זאת אומרת, מה שאני מבקש זה להפריד בין התנהגות יהודים שומרי מצוות עם כיפות, לבין היהדות ככוח רוחני. קודם אמרת בלה, שאת לא חושבת שהחילוניות היא אובדן ערכים ביהדות. אם זה נכון מה שאת אומרת, זאת אומרת שאנחנו צריכים להוציא מהיהדות את האמונה באלוהים. שהרי החילוני אומר שאלוהים לא קיים, לא בצורה כזאת ולא בצורה אחרת, לא בתוכו ולא מחוצה לו, אבל אם אנחנו לוקחים את אלוהים מהיהדות החילונית, אין לנו יהדות. זה רק הערה, אני לא רוצה להיכנס לדיון או לוויכוח עצמו. ועכשיו אני רוצה לחזור, רגע, אתם נשארתם 3? מישהו יצטרף? כי אני רוצה לחזור... דניאל עדיין כאן, אבל הוא אמר שהוא צריך לצאת... כן, אבל אף אחד לא יצא... אנה לא באה עדיין? לא. לא. אוקיי, אז אני רוצה לחזור להתחלת מה שרציתי לעשות. מדוע המושג אנטרופיה, אם אנחנו מסכימים שזה מדובר בעיבוד אנרגיה של כל גוף, בוויקיפדיה עוד מדובר, זה עיבוד אנרגיה כאשר, נגיד אם חום זה אנרגיה, כאשר החום עוזב את הגוף עם יותר חום ועובר לגופים
עם פחות חום, אבל לא להפך. כן? כך כתוב שם. עכשיו, אם זוהי ההגדרה הקצרה של אנטרופיה, הרי הסיפור של גראדה בא לתאר כיצד החל מהזקנים ואפילו לפניהם, המשך בבנים וכלה בנכדים, בית המדרש, שהוא המרכז של לימוד התורה, הולך ומתרוקן, גם אפילו אם יש אנשים שיושבים בו, הוא הולך ומתרוקן מאנשים שמסוגלים ללמוד את התורה, להבין אותה ולאמץ אותה ואת שרשרת הפירושים במשך הדורות אל תוך הזהות היהודית שלהם. זה סוג אחד של אנטרופיה, אם מותר לי להשוות. אנה נכנסה. סליחה, מי? אנה. שלום לך. שלום, אנה. שלום. קצת, אני לא יכול לחזור על מה שאמרנו, תנסי לעקוב אחריי הלאה. הנקודה השנייה שאני קישרתי את אנטרופיה, זה הייתה מאמר שכתבתי לפני כמה ימים, והיום העליתי את המאמר הזה, מאמר קצר, 2.5 עמודים, אבל זה הקוצר שלו, הוא עומד ביחס הפוך לדרמטיות ולרצינות ולכאוס, שאם נשתמש במילה שקשורה למושג אנטרופיה, שהוא מנסה לתאר לגבי כל מה שקורה בקשר למעמדה של תרבות יידיש במדינת ישראל וגם בעולם. ואני אגיד בקיצור, אני פרסמתי היום מאמר באקדמיה אדו, שהוא זעקת הצילו, אבל בניסוח מתון ובלי דרמטיות. ושם אני אומר, בקיצור, שזה שנים שאני עד לכמה וכמה מניפסטציות של אנטרופיה, במה שנוגע לאיבוד אנרגיה בחברה היהודית, בכל מה שקשור לחשיבותה של לשון וספרות יידיש ותרבותה, במשך 1,000 השנים האחרונות. ואני אומר, ולא רק אני אמרתי את זה, שמי שמסוגל ללמוד או להקיף 1,000 שנות דיבור ביידיש, ו750 שנה של כתבי יד ביידיש והדפסת ספרים עד ימינו והלאה, מי שמסוגל להקיף את התחום העצום הזה, יכול להבין שתרבות יידיש אפשר להתייחס אליה כציביליזציה לעצמה. אבל אני כעד שמי שמלמד ומי שפרנסתו הייתה לחקור את תרבות יידיש, אמנם בתחום מצומצם יחסית, בעיקר אני עוסק בספרות יידיש מודרנית. אנחנו מדברים פה על 1,000 שנות דיבור, 750 שנה של כתיבת ספרים, בכתב יד והדפסת ספרים.
מאז גוטנברג. זוהי ציוויליזציה שלמה, ומה קורה איתם? ואני מעיד כעד, ואני אומר ככה, בארצות הנאצים, לא רק בגרמניה, בימי מלחמת העולם השנייה שרפו ספרים של יהודים, כמובן גם ספרים ביידיש. במדינת ישראל, בימינו, ספרים ביידיש, אתם יכולים למצוא אותם ליד פחי אשפה, בערים בירושלים ובתל אביב. בדידי הווה עובדה, איתי זה קרה, כאשר לפני כ-25 שנים, גיסתי, שגרה ברחביה, הביאה לי רומן של חיים גרדה, שמצא ליד פח האשפה ברחביה, שהדור הצעיר יותר, כשהוא חיסל ספרייה של ההורים, לא מצא בו שימוש ושם את זה בפח האשפה. בספרים למאות, באחד המוסדות החשובים ששומר על כתבי יד וספרים שקשורים לספרות העברית, בלי להגיד שמות, סיפר לי יצחק גנוס שגר לא רחוק משם, שיש שם חדר איפה של הרצפה, זרוקים ספרים ביידיש שאותו מוסד לא צריך ולא רוצה. ומתגוללים כחפץ שאין לו תכלית. ספרים נגרסים, כן? עושים מזה בחזרה סמרטוטים, שהרי אתם יודעים שבעבר נייר עשו מסמרטוטים, עכשיו גורסים ספרים ביידיש, כן? ובאוניברסיטה העברית במרתפיה, המילון הגדול של יודל מרק, 1,000,000 כרטיסים מאלף עד תף של שפת יידיש, חלק ממנו מתגולל, זה אני ראיתי בעצמי, הביאו לי להראות לי. מ1,000,000 הכרטיסים האלה חלק מתגולל על הרצפה ואנשים דורכים על זה. עבודה של עשרות בשנים. כן? אמנם פורסמו 4 כרכים של האות א', כמו שאנחנו אמרנו, אבל כל יתר האותיות עד האות ת' נמצאים במחסן אפל, וחלק פזור על הרצפה, עד האות ת'. למה אני אומר את כל זה? אנחנו אומרים אנטרופיה, אנחנו אומרים כאוס, בלה מצטטת נכון את ההגדרה. כן? תרבות יידיש הפכה במדינת ישראל לסרח עודף מכובד, זכר לשואה, ושמו לה, נתנו לה איזה פינה במוסדות חשובים, ששומרת על התרבות היהודית לדורותיה. אבל המוסדות האלה, חלקם ממומנים על ידי קבוצות אידיאולוגיות, פוליטיות, שכל אחת מהן יש לה ראייה טובולרית כזאת, על פי האידיאולוגיה, ואף אחד מהם לא מסתכל על תרבות יידיש במכלול הרחב. אצל המוסדות של החרדים הם ישמרו רק ספרים,
ביידיש שקשורים לחרדים. ספרים לא חרדים, ספרים של ספרות יידיש מודרנית, יוק. אצל המוסדות החילוניים, ואני אגיד את זה עם דוגמה קונקרטית, כי כתבתי על זה, בבית לוחמי הגטאות, כאשר פרסמו אחד הפואמות, השיר של שלמה ז'ליחובסקי של יצחק כצנלסון. הם השמיטו חצי מהפואמה, שנשארה בכתב יד. ולמה? אין לי הסבר אחר. מכיוון שבחצי השני, יצחק כצנלסון מתאר את שלמה ז'ליחובסקי ההולך להתעלות ביחד עם עוד 9 יהודים, מתפלל תפילת נעילה של יום הכיפורים. השמיטו את החצי של הפואמה בגלל זה. מה אני רוצה להגיד? וזה רק דוגמה, כמה דוגמאות מעטות ויותר. אין במדינת ישראל אפילו מוסד אחד שמסוגל להסתכל על תרבות יידיש לדורותיה ולגווניה כדבר אחד שלם. כל אחד על פי הראייה הטובולרית שלו. ולכן כל הזמן חלקים של הציביליזציה הזאת בת 1000 שנה הולכים ונכחדים, נזרקים, מצונזרים, לא נשמרים. אם אני צודק בתיאור הזה שלי, שכתבתי במפורש היום באקדמיה אדו, באותם 2.5 עמודים, הרי המסקנה הלוגית היא שחייבים להקים מוסד שאני אקרא לו הספרייה של העם היהודי לשם חקר והוראת תרבות יידיש לדורותיה, בניין של כמה קומות שירכז כל ספר בדפוס ביידיש. לא רק ספרים של חרדים ולא רק ספרים של ספרות יידיש מודרנית או של חילוניים, וסביב הספרייה הזאת של עם היהודי, שהיא ודאי, אם פעם יתממש חיזיון כזה שצריך המון כסף כדי לממש אותו, אבל גם צריך מוטיבציה ממשלתית או כלשהי של אחריות על העתיד של הזהות היהודית. אנחנו לא יכולים לזרוק לפח האשפה 1000 שנות תרבות יהודית. ואין לנו מוסד שמוכן לשלב אותה בתוך מבנה הזהות בעתיד של היהודים במדינת ישראל ושל העולם. שהרי רק, ואני לא אומר את זה מבחינה אידיאולוגית, רק במדינת ישראל האוניה הפרסונליס, הזיקה, הסימביוזה בין יידיש לעברית, שמבחינה היסטורית זה דבר מוכח, רק הקשר, כן, בין יידיש ועברית כתרבות אחת, יכול להתקיים במדינת ישראל. בחוץ לארץ, העברית איננו חלק של הזהות העתידית, אולי של יחידים, וגם יידיש כחלק של הזהות, במידה ולא יהיה ספרייה של העם היהודי מרכזית בירושלים, שאפשר יהיה לראות מה הייתה ומה היא כיום הציביליזציה היהודית הזאת כחלק מהזהות היהודית, הרי שבמשך השנים הבאות העניין יתפוגג
וחוק האנטרופיה יפעל, ולא יישאר מי שיבין יוכל להמשיך לחקור וללמד תרבות יהודית לדורותיה. באוניברסיטה העברית כבר חיסלו את זה מזמן, באוניברסיטאות אחרות מלמדים, ובמידה ומלמדים, מלמדים את זה על פי קורסים. יש אטומיזציה של היחס לתרבות היהודית. כל אוניברסיטה לפי המגמות שלה מלמדת קורס כזה, קורס אחר, אין ראייה כוללת של מה זאת הייתה התרבות היהודית לדורותיה וזיקותיה עם התרבות העברית. בבניין החדש של הספרייה הלאומית אין לזה מקום? הספרייה הלאומית בנויה על פי עיקרון של ספרייה ולא של מרכז מחקר והוראה. במידה ולספרייה הלאומית יש עותק אחד או שניים של ספר מסוים, ולפי החלטות של מישהו של עוד כמה עותקים, כל יתר העותקים הולכים לגריסה. אין להם שום עניין, כן, להשתמש בעותקים עודפים לצורך מחקר והוראה, מפני שזה לא תפקידם. ובמה שנוגע למחלקת הארכיונים בספרייה הלאומית, המנהלים כיום לא יודעים יידיש. אז מי ישמור על ההוצאות האלה? מי יטפח אותם? מי יחפש אותם? כאשר אני באתי לספרייה הלאומית והצעתי את הארכיון הפרטי שלי, לא בגלל שאני יחיאל שיינטוך, אלא בגלל שאני עוסק בתחומים כמו הומור יהודי ביידיש, כמו ספרות השואה על פי כתבי יד אותנטיים מהגטאות, נושאים שבדרך כלל לא עוסקים בהם, והצעתי את הארכיוני הפרטי, עם הזמן, כן? בעוד 39 שנים, שלחתי להם עשרות פתקים איפה שאני מתאר מה יש בארכיון הפרטי שלי. כמו שאתם ראיתם אותם ממהרים ובאים לבדוק, ככה אני ראיתי. והפרוצדורה בספרייה הלאומית כפי שהסבירו לי היא כזאת. אנחנו באים ומסתכלים מה יש לך בארכיון הפרטי שלך. אחר כך אנחנו כותבים דוח. הדוח הזה עובר לאיזה 5, 6, 7, 8, 12 ועדות בספרייה הלאומית. אחד האנשים שהסביר לי את זה במאמר מוסגר אמר, בספרייה הלאומית יש יותר ראשי ועדות מאשר עובדים. ובסוף הם יחליטו מי זה הם. מה הם, זה לא מומחים לתרבות יידיש, זה ועדות אדמיניסטרטיביות. איך אתה רוצה שלמה שככה בונים חומה? ואם תשאלו אותי על עוד מוסדות שאתם מכירים, אני אגיד לכם, כי פניתי לכולם. מישהו רוצה לשאול על איזה מוסד? כן. אתם לא חייבים. אז אמרנו, חיים גרדה אנטרופיה, מעמדה של תרבות יידיש לדורותיה, לדעתי, אנטרופיה במדינת ישראל. ומאיה ולנטין, שנזמין אותה, אני מציע להזמין אותה, לדבר על שני הכרכים, על ספרות השואה ועל רצח עם,
אם אנטרופיה זה כאוס, זה מה שקרה בעולם עם העם היהודי. טוב, לפני שאנחנו ממשיכים עם חיים גרנדה, אם יש קומנטר, הערה, אני אשמח. ואם לא, נמשיך עם חיים גרנדה. כן, אני מבין שאנה נפלה באמצע, ואני מסופק אם אנה הבינה על מה אנחנו מדברים. ככה. אז לכבודה של אנה אני רק אגיד שאני ניסיתי לקשור את המושג אנטרופיה בפיזיקה. כן, אנטרופיה בפיזיקה, נכון. אנטרופיה בפיזיקה, שזהו החוק השני בטרמודינמיקה ופיזיקה, כן. שמדבר על זה שכל גוף חי, או כל גוף יש לו אנרגיה שהוא מאבד אותו לאט לאט, עד שהוא מפסיק להתקיים. ואמרתי שהסיפור של חיים גרנדה מתאים לתיאור של התהליך של אנטרופיה, שהרי חיים גרנדה מתאר לנו מדרון חלקלק, איך שמדור לדור בפולין בשתי מלחמות העולם בווילנה, כן? הזהות היהודית הולכת ונחלשת מהסבים לבנים לנכדים. ועכשיו כשנתחיל לקרוא, נמשיך לקרוא, יתאר גרנדה את הבנים. עכשיו הוא תיאר בעיקר את הזקנים בבית המדרש. אז שלמה, אם אתה יכול להעלות על המסך, אנחנו בעמוד 15. אני יכול, אבל בלה השתלטה לי על המסך לצערי. מה, באמת? כן. אוי. תסתדרו ביניכם. לא התכוונתי, אז רגע, אז אני עושה סטופ. זה פשוט נטייה עם... חבל שלא אמרתם לי קודם. לא, זה לא הפריע לי. אני מעדיף ששלמה, כי הרי אנחנו צריכים לתת כבוד למי שהולך כענן, כן, איך אומרים, כענן בבוקר וכעמוד אש בלילה לפנינו, אז שלמה, תתרגל את... אני צריך למצוא את המאמר אצלי, שנייה אחת. כן. טוב, אם בלה העלתה כבר את בלה העלתה את זה? לא, אני כבר אז אני יכולה לעשות את זה בן רגע, עוד רגע אחד. כן, תעלי את המאמר, אני לא מקנה. לא, ודאי, אבל שלמה, אתה כרגע מנהיג את הבירה, כמו שאומרים, ואם בלה לא תוכל לבוא יום מסוים, אז מה נעשה? לא. עכשיו אתם איתי, אתם רואים את הסיפור על המסך? כן, לא, אנחנו רואים את הכותרת. יש רק... עמוד 15. לא, אני רואה את הכותרת, לא את המאמר עצמו. רק את הכותרת? אנחנו צריכים עמוד 15. יש פה רשימה של מאמרים, ביניהם זיידס ונקלח. כן, אבל עכשיו כבר פתחתי אותו. לא, זה לא מופיע. רגע, אז רגע אחד. אולי תסבירי לשלמה איך את עושה את זה, כדי שגם הוא ידע. גרנדה. רגע, אני אעלה את שלי. תנסה להעלות את שלך. אני העליתי את שלי. מעולה, מעולה, שלמה, הנה. כן. אני חושב שאנחנו בעמוד 15. נכון. איזה שורה מלמעלה? אני דווקא מלמטה. כן. אני חושב שזה שורה רביעית מלמטה. תגיד את הטקסט. Sommerzeit, wenn die alte Balebotim sitzen etlicher in sein Winkele, können Aribergehen Tag und man soll einer zum zweiten Abort nicht ausreden. כן. תמשיך עוד קצת. זה נקודה. עכשיו, המשפט הבא, קומט אבר וינטר, לא אבר ולא קומט.
kommt Oberwinter und man sitzt einem mit dem Rückens zum Oven, der gegenüber die zergliederte Keulen schmussen zwischen sich die alte Leid wegen seiner Jedenem. Wegen seiner Jidenes. Jedenem. Jidenes. טוב. זרע Jedenes, yes. עד פה. שלמה, המשפט השני שקראת, כמה מילים ותתרגם. kommt Winter, aber מגיע החורף, כן. und man sitzt einem mit der Rückens zum Oven. לא כתוב einem mit dem Rückens. Und man sitzt an einem. In einem. Und man sitzt in einem mit die Rückens. אז בא החורף, und man sitzt ויושבים in einem, זאת אומרת ביחד, כאחת, כולם ביחד. und man sitzt in einem, יושבים כל אחד ביחד עם השני, mit die Rückens, עם הגב, תמשיך. zum Oven, לתנור. שהגבים מופנים אל התנור כדי להתחמם, תמשיך. der gegenüber. לא, מה זה המילה הראשונה שקראת? oder gegenüber. oder gegenüber. יושבים עם הגב אל התנור, oder gegenüber. או שיושבים אל מול התנור. gegenüber זאת אומרת מול. כן? אז יש מי שיושב כשהגב אל התנור, ויש כאלה, הם כנראה יושבים במעגל, יש כאלה שיושבים מול התנור. למה הם עושים? דצגליטי קוילן, הקרמיקות החמות. לא. מה זה קוילן? קוילן? מי יכול לעזור? הפחמים. אז הם יושבים כגנעיבר, יושבים אל מול דיצגליטה קוילן, יושבים מול הפחמים הלא חשוב. לא חשוב. שמוסן zwischen sich die alte Leid, לתרגם, שמוסן zwischen משוחחים בינם לבין עצמם, die alte Leid, הזקנים, כן. wegen אודות זרע אידנס, אודות הנשים שלהם. יפה. בלה, המשפט הבא. Abgelebt mit Weiberleben und sie nicht gekannt. שלמה, אתה יכול להעלות את הטקסט? כן. אוקיי. Was die Kinder tun und ist gut und recht. Und alles, was die Einiglich plappeln, ist heule Chochme. עד פה. אוקיי. אז עכשיו בא נושאי השיחה בין הזקנים. לא חס וחלילה דברי תורה, אלא מה הם משוחחים, כן, בלה? Abgelebt mit Weiberleben, חיים עם האישה, אבל לא בדיוק ברור לי מה זה אופגלב. אופגלב זאת אומרת, גמרו לחיות חיים שלמים עם האישה. האופ, כן, זה שחיו עד הסוף הלב, חיים שלמים. זאת אומרת, חיו חיים שלמים עם האישה. וזה nicht gekannt, ולא הכירו אותן. יופי. תשמעו, אני לא יודע אם גרדה, טוב, הוא לא הכיר אותי אישית, אבל אני תמיד אומר לטובה, לאשתי, אני חי איתך כבר 55 שנה לפחות, ואני לא מכיר אותך. אז אמנם, מה שאני אומר, אני גם מתכוון, וגרדה אומר אותו דבר. מה זאת אומרת, כשאומרים, חיית עם אשתך, חיים שלמים
ולא הכרת. איך אפשר לפרש דבר כזה? הרי מקובל בחברה שאם אתה חי עם אשתך מעבר ל-50 שנה, אתה צריך להכיר אותה. מה אתם אומרים על זה? דניאל, מה אתה אומר על זה? דניאל כבר יצא, הוא אמר שהוא יכול להיות רק חצי שעה, כן. שלמה, מה אתה אומר על זה? אני חושב שאין דבר קבוע, הדברים משתנים. אז גם הגברים משתנים וגם הנשים משתנות, אז אופגלג מתוויבר עליהם, זאת אומרת, השונות הכללית הלכה וגדלה, זה נתגקנט והם לא מכירים אותם. טוב, התחמקת בצורה אלגנטית. השאלה שלי זה, האם אנחנו באמת מכירים את נשותינו? אתם לא מכירים אותן. הנה, בלה פה נכנסה לדיון. כן? בלה הרימה את הכפפה, אתם באמת לא מכירים אותם, אתם חושבים שאתם מכירים אותם. בדיוק. זאת אומרת, מה שגרדה אומר, זה לא רק ביקורת על הזקנים, אלא הוא כאן אומר משפט שיש לו תוקף אוניברסלי, על פי דבריה של בלה, וגם על פי דבריי. אז מה, אז אם אני חייתי עם אשתי 55 שנה, אני הופך הפסיכולוג שלה? מה, אני מבין מה זאת פסיכולוגיה נשית? לאו דווקא, וזה לא לזכותי. כן? ואני מסכים עם בל. הלאה. אוקיי. Was die Kinder tun, מה שהילדים עושים, ist gut und recht. זה טוב. זה מה שהזקנים מדברים ביניהם. כן. כן. מה שהילדים עושים זה טוב וצודק und recht. כן. Und als was die Einiglich plappeln ist heule Chochme. ומה שהנכדים מפטפטים זה חוכמה יתרה. כן. אז רבותיי, אני לא יודע איך אתם מבינים את שיח הזקנים האלה, אבל אין להם שום חוש של ביקורת. כן? הכל טוב. כן? כאשר אשתי כועסת עליי, היא אומרת לי הכל טוב. ואז אני יודע שהכל לא טוב. הלאה בלה. Alte Mames und Bobes in Perücken, was haben die Augen ausgewähnt auf Machsäurim auf Trines, sollen auf der älter werden also vernarrischt. זה גם כן, רגע, זה גם נושא של השיחה, נשמע. Alte Mames und Bobes in Perücken, אמהות וסבתות זקנות בפאות נוכריות, שהן לובשות, חובשות פאות נוכריות. זהו, אנחנו מדברים על המגזר החרדי, כן? כמובן. Was haben die Augen ausgewähnt auf Machsäurim und Trines, אשר העיניים שלהם בחו ובחו ובחו בלי סוף. גמרו את העיניים מרוב קריאה במחזורים, מחזורי תפילה ותחינות. כן. sollen auf älter werden also vernarrischt. הם יהיו בגילן כל כך... אוי פלטר, בזקנתן. בזקנתן. בזקנתן, azoi vernarrischt, כל כך מטומטמות או... נכון, מטופשות. וזה חלק מהשיחה כנראה בין הזקנים, זאת אומרת, זה באמת מראה כמה הם לא מכירים את הנשים שלהם. בדיוק, בדיוק. תשמעו, גרדה פה נוגע בדבר היסטורי מאוד מאוד חמור. הלאה. Aglikot sei getroffen, a Simche auf der Boben, sie haben erlebt Kinder. Aglikot sei getroffen, התמזל מזלן. אבל זה נאמר באירוניה על ידי הזקנים. אומר גרדה בשם הזקנים, כן.
התמזל מזלם. מהו המזל הגדול? כן. השמחה אוף דר בובן, שמחת זקנות, שמחת זקנתי, כמו שאנחנו אומרים, כן, כן. אבל זה, כן, שמחת זקנות, זקנותיי. זה כן, הובן כן. דר לב, קינס קינדר, הם זכו לילדים של ילדים. זאת אומרת כן. לנכדים. לצאצאים, אבל עוד מעט אולי גרדה יחריף את הטון. בואו נראה. נו, und in wemens wegen gehen sie, und die Kindskinder? Nu, in wemens wegen gehen sie, נו, אז באיזה דרך הם הולכים? הצאצאים. די קינדסקינדר, הצאצאים, הילדים של הילדים? כן. אוי חקץ הוט איניקלך, או בראידנה, הנשס חייל, darf nicht haben kein kätzischen Mojach. וואי, וואי, וואי. אוי חקץ הוט איניקלך, גם לחתול יש נכדים. או בראידנה, הנשס חייל, אבל אישה, אשת חייל, אישה גיבורה. אישה יהודייה. אישה יהודייה, הנשס חייל, כן, זה יותר מזה, אשת חייל מי ימצא, כן, זה... אשת חייל. אישה... אשת חייל מי ימצא, נכון? כן, אישה כל כך, אישה מעולה, darf nicht haben kein kätzischen מויך. אישה לא צריכה שיהיה לה מוח של חתול. עכשיו חכו רגע. כאילו כאן, תשימו לב, גרדי עושה משהו מאוד מסובך. כאילו הזקנים מדברים כנגד הנשים שלהם, שבגללן הנכדים הם כמו שהם. אבל אנחנו נראה בסוף הסיפור, שגם בגלל הזקנים, שגם הם לא ידעו לחנך את הבנים ואת הנכדים. כן, עוד קצת. Die Einiglich kommen a viele nicht mehr zum Seiden mit der Boben sich Menschen. אוקיי. הנכדים, die Einiglich kommen אפילו nicht, הנכדים אפילו לא באים יותר zum Seiden mit der Boben sich Menschen. הם לא באים יותר לסבא עם סבתא, כדי לברך, להתפלל. לא, רגע אחד. זיך בנצ'ן, מי יכול כאן, מתוך היכרות של החיים של שומרי המצוות, למה מתכוון כאן גרדה? לקבל ברכה, זיך בנצ'ן, להתברך. נכון, אבל מה זה לקבל ברכה הזה? אני יכול להגיד לכם עוד מעט, מכיוון שבדידי הווה עובדה, כן, אבל קודם אני רוצה לראות אם אתם איכשהו, או שראיתם או שמנחשים. מה זה לבוא אל סבא וסבתא כדי לקבל ברכה? שלמה? אני לא יודע בדיוק, אבל יש כמה טקסים דתיים שאתה בא לסבא וסבתא. אל תקרא להם טקסים דתיים. אני מקבל חררה כשאנחנו מכנים התנהגות יהודית מדורות כדבר דתי. זה טקסים יהודים, לא דתיים, רבותיי. אני אתן לך דוגמה. כן. בערב פסח, כן. הבכורים חייבים לצום בגלל מכת בכורות. כן. עכשיו, הם יכולים להיפטר מזה אם הם לומדים מסכת. עכשיו, אני הייתי בא לסבי בערב פסח, והיינו גומרים את מסכת ברכות. בצורה כזאת הייתי נפטר מהצום, והייתי קל כאיילה. אז זה זיך בנצ'ן. לא, זה קצת משהו שונה. הזיך בנצ'ן פה זה דבר מאוד ספציפי, כן?
מאוד ספציפי. טוב, אנה כן? לא ראתה את זה אצלה בבית, בלה לא ראתה את זה אצלה בבית, שלמה כנראה גם לא ראה את זה אצלו בבית. גמרנו עם הנוכחים בקבוצת הלימוד שלנו היום? נכון. כן. אז אני אגיד לכם מה אני ראיתי. אני ראיתי, כן? אמנם מכיוון שאני גרתי בבואנוס איירס עם הסבא והסבתא של אמא שלי, כן? יכולתי לראות את זה, אבל סבא שלי, עד כמה שאני זוכר, לא נהג ככה. אבל איפה כן ראיתי את זה? כאשר אני עליתי לארץ, ועליתי לבד, כל משפחתי הגיעה, עד כמה שהגיעה, חלק הגיע, כמה שנים אחריי. כמה שנים הייתי לבד, חוץ מדודה עליזה שהייתה רווקה, ואצלה לא יכולתי במשפחה לראות דבר כזה. אבל, אבל הרבה סופי שבוע, שישי שבת, הייתי מבלה בפתח תקווה, אצל הבן דוד של אמא שלי, רב אברהם, שהוא היה ריש מטיפתא בישיבה בפתח תקווה. והוא עוד ממזרח אירופה, היה נוהג מנהג של יהודי מזרח אירופה שומרי מצוות. בבית שלו, בסלון, על הקיר, היה מלבן של הקיר, מלבן גדול, לא צבוע, זכר לחורבן בית המקדש. זה ראיתי רק אצלו. זה היה קיים במזרח אירופה. אצלי בבית לא נהגו כך. אבל ראיתי כיצד נהגו ביום שישי. הייתי מגיע בבוקר, ולן יושב בשולחן השבת, ולן בערב, ובשבת הייתי עד מוצאי שבת, הייתי עוזב. אז ראיתי איך נוהגים בבית שומר מצוות באמת. אז כאשר ביום שישי, רב אברום היה חוזר מבית הכנסת, לקראת כניסת השבת, דבר ראשון שהיה עושה, היו לו כ6 ילדים, היה שם ידיו על ראשם ומברך אותם, וזה הבנצ'ן הזה. כן? תמשיך. כן, ואז אתה אומר, ישמחה אדוני כאפרים וכמנשה. נכון. זאת הברכה. זאת הברכה. כשחוזרים מבית הכנסת, ולפני סעודת שבת ביום שישי בלילה. הלאה. אוקיי, אז הם לא באים, הנכדים לא באים. כן. לסבא וסבתא להתברך, לקבל ברכה. כן. Sie seinen schon gebencht mit Seichel und Wesen als, kennen als. הנה האירוניה המרה של גראדה. תרגום. הם כבר, Sie seinen schon gebencht, הם כבר מבורכים mit Seichel, עם שכל, und Wesen als, kennen als. הם יודעים הכל ויכולים הכל. רבותיי, כאן אנחנו מריחים את רוח ההשכלה אצל הבנים שגידלו ילדים כאלה, נכדים כאלה. הלאה, משפט הבא. Die Hindelech lernen die Huhn. האפרוחים מלמדים את התרנגולת.
כל פעם גראדה מעצים את ההתקפה שלו על החילון ועל המדרון החלקלק. הלאה. אוברדו, נרי שהון, ווס לא יפסטו זיינוך. אוברדו, אבל את, נרי שהון, תרנגולת טיפשה, ווס לא יפסטו זיינוך. למה את רודפת אחריהם? לא, למה את רצה אחריהם? לא יפסטו, כן, למה את רצה אחריהם? הפועל נוח לא יפסטו. רבותיי, אני שוב לא אכנס לפרטים, מפני שאינני רוצה להעליב, אבל מה שגראדה מתאר כאן, אני רואה את זה בדורי, איך שההורים רצים אחרי הנכדים, ומתאימים את עצמם לשטויות של הנכדים, או לחוסר לשכל של הנכדים, נגיד כך. הלאה. חכה, יחיאל, חכה. אני מקווה מאוד, כן? אני כבר יודע מה מחכה לי, אבל אני אעשה כל מה שאני יכול כדי, איך אומרים באנגלית, to contrast את האפקט של הבנים, שהוא יבוא, ואני מתחיל לאט לאט כבר להתאבל עכשיו. הלאה, בלה. אוקיי. רגע. קוריצה. ווס קווקסטו פון היספיילס. היספיילס. כאן אנה תסביר לנו מה זה קוריצה. קוריצה היא the chicken feminine. כן, אז גראדה, תשמעו, זוהי תרנגולת שמטילה, גראדה כאן... The bouillon is the best. איך? מרק עוף. שבת, מרק עוף. אז עכשיו גראדה נכנס לטרנס, הוא בעצמו נתפס זוועה, ואז הוא צועק, הקוריצה פה זאת האמא, כן? כן? אז כן, תרנגולת טיפשה, הטיפשה אני מוסיף, כן. הלאה? מה את מקרקרת מרוב התפעלות? כן. שלמה, אתה יכול להעלות קצת את הטקסט? כן. רגע. רגע. קצת יותר מדי. קוריצה, קצת... כן, הנה. הנה. Lachen die Jeden und gucken auf den vermachten und verkehrte Wetten Doppelfenster, wo sie es halb verzeugen mit Frost und halb durchsichtig Chlor, wie ein Mensch mit ein verbelmet Oig und ein zweit offen Oig. וואי. טוב, אז זה בעצם הזקנים אומרים, אבל גראדה אומר את זה למעשה. אז הוא אומר, תרנגולת, כן. מה את מקרקרת מרוב התפעלות? לחן די יידן, צוחקים היהודים, כן. ונקוקן ומסתכלים. זאת אומרת, התגובה של היהודים לגבי האימהות של הנכדים, התגובה היא צחוק, אולי זהו צחוק מתוך מבוכה, כן? הם לא מעיזים לבקר את האימא. זה אבל לגלוג, זה סוג של לגלוג. כן, אבל למה לגלוג? הרי זה דבר נורא. תראו, גראדה מתאר כאן עולם הפוך. במקום שהאימהות יחנכו את הנכדים, הנכדים משמשים מודל לחינוך לאימהות. עולם הפוך. דבר נורא. מה, ובימינו זה לא קורה? בימינו הנכדים לא מכתיבים לסבים ולסבתות, וודאי להורים,
איך צריך להתנהג ואיך צריך להסתכל על הדברים. הלאה. צוחקים היהודים, ונקוקן אופן פרמחטן ונפרקיטה וטן טופלפנסטר, ומסתכלים על החלון הכפול. מה זה חלון כפול? טופלפנסטר. כן, מה זה? חלון עם שתי כתפיים, או משהו כזה, או לא, זכוכית כפולה. זה מה שבפולנית קוראים, אנה, פודוויין פנסטר. podwójne okno, נכון. מה זה, אנה? תסבירי מה זה, I have in home now, even now, from the wood, when you have the wood fenster, original, not plastic, you should to have double, because it's the tradition. אחד על השני, ובאמצע יש קצת אוויר, כדי לשמור על החום בבית. או שלג, או גם, זה יש, it's better double fencer. This, if you original from the wood, you have double. גם פה יש חלונות עם זכוכית כפולה, בדיוק בשביל בידוד מהקור. בדיוק. כן, if you have the old houses in Jerusalem, כן, נכון. כן, אוקיי. אז זה פרמחנו, ונפרקיטבטן, מה זה פרקיטבטן? פרקיטבטן, מי יודע, אם לא אני אסביר. אוקיי, מכיוון שאני בבית שלי, שמעתי את המילים האלה, הרי כאשר אתם שמים זכוכית בחלון, איך אתם גורמים שלא יישאר אף סדק לכניסת אוויר? איך אתם מחברים את הזכוכית אל המסגרת של החלון? על ידי מרק. איך? מרק. פרק או מרק? מרק. מרק. זה מין פלסטלינה כזאת. זה סוג של פלסטלינה ששמים בחיבור בין הזכוכית לבין המסגרת. זה פרקיטבטן. אבל זה פלסטלינה, you are saying about the windows? כן, זה לא פלסטלינה. It's not פלסטלינה, זה לא פלסטלינה. זה משהו, זה חומר גמיש משומן. כן? It's the red. It's oily, it's a little bit oily. שרצה לתת לזה צורה כדי לסתום כל סדק בחיבור בין החלון לבין המסגרת. עכשיו אני נזכרת באמת שקראו לזה קיט. נכון, קיט. קוף יוד טט. כן, ממש. בדיוק. נכון. הלאה. Was es halb verzeugen mit Frost, אשר הוא... החלון. כן, החלון. verzeugen... משוח, אוקיי. mit Frost, בכפור. מבחוץ שלא רואים, כן, כן. ולהלב durchsichtig קלור, וחצי שקוף ברור, זאת אומרת חצי מכוסה בכפור וחצי לא. כן. והמנש מתאפרבלמת אויג ונצבית אופן... רגע, והמנש מתאפרבלמת אויג. כאן יש לנו דימוי. החלון דומה לאדם שיש לו אפרבלמת אויג. עין שהיא חצי מכוסה, נגיד בקטרקט, כן? שהוא לא יכול לראות בה. ונצבית אופן אויג. ועין שנייה פתוחה. ועין שנייה פתוחה. זאת אומרת, החלון והדימוי של אדם שחצי רואה וחצי לא, כל זה גרדה מביא לעומת הזקנים שמדברים על הבנים והנשים והנכדים, שכל מה שנוגע ליהדותם חצי חסום להם
ואולי משהו הם עוד רואים. כן. שלמה, משפט הבא. אנה, משפט הבא. רק רגע. דיסקיינים, אנה. הנה, את יכולה לראות את הקרסה שלי. דיסקיינים. זקנים? זקנים? זקנים. זקנים. Der Monen sich wie Schott. Die מה? Die Schott. איזה אותיות יש? ישחוט. איזה אותיות יש? סמך. סמך, מה עוד? חי, א', ת'. סמך. חי, א', ת'. סחוט. אנה קרא בסדר. וי סחוט. Die Skeinim der Monen sich wie Schott, הלאה? זומר, גרויש. לא זומר, זומר. זומר, נכון, זומר. גרויש mit Feigelech auf die Fenster. עד פה. Die Skeinim der Monen sich, תרגום. Der Monen זה מונן, זיך, אני לא יודע מה זה סחוט. Der Monen. הזקנים נזכרים, they remember. הזקנים נזכרים, ויסהות. זומר, the summer, the hot summer. לא, לא. לא? הוט זה באנגלית, אבל פה אנחנו קוראים ביידיש. מהו הפועל? הוט זה פועל עזר של זמן עבר. חסר לנו הפועל העיקרי. זכות זיך? גרוישט. זיך זה רפלקסיבי. הוט מה? הוט זיך? הוט זיך מה? חסר הפועל. הוט זיך, mit Fenster von Fenster. מי יכול לעזור? גרוישט. זיך. רוישט, נכון. גרוישט, אבל זה עם פרטיציפ, זה הזמן עבר, הפועל הוא רוישן. ויס הוט זיך גרוישט. הזקנים נזכר ואיך שאס הוט זיך גרוישט. איך היה רעש בעבר. איך שמעו איך היה רעש בעבר. כן, המילים הבאות אחרי גרוישט. mit Fenster with the windows of the fence. No. mit פייגלך. פייגל. אחרי גרוישט מה המילה הבאה? פייגלך. לא, רגע. אם כתוב וי סהות זיך גרוישט. mit פייגלך. איך היה רעש. עם ציפורים או עם דיפנסטר, שעמדו על החלונות. כן. אבל בחורף אין ציפורים. הלאה, אחרי פנסטר. שפלבלך, fliehen, noch in Klois, ischen, וסנצייט. אוקיי, עד פה. רגע, אני לא קלטתי את מה שקראת. תנסי עוד פעם לקרוא את המילים האלה. שפלבלך. פלבלך? שוולבלך. שוולבלך, כן. שוולבלך. פרפליאן. כן. verfliehen noch in Klois ischen Vesnetzeit. טוב, שוולבלך verfliehen noch in Klois, מתרגם את זה. Fly of the רגע,
שוולבלך, מה זה שוולב ביידיש? סנונית? משהו כזה. סנונית, נדמה לי שבעברית נקרא לזה סנונית, אז אומר גרדה, אנחנו כבר אמנם בסתיו, אבל שוולבלך, כנראה סנוניות, אם מישהו יכול לחפש מיידיש לעברית, אולי נמצא אם זה נכון לקרוא להם סנונית, כי סנונית היא זאת שמופיעה בהתחלת האביב, נכון? השאלה, איך אנחנו קוראים לציפורים שמאחרות לעזוב בקיץ? שוולב. יש למישהו מילון? תכף אני מחפשת, כתוב שבאנגלית זה swallow. כן. יכול להיות שזה לא, שזה... נכון. כן, זה סנונית, כן. אוקיי, אז אני איך אומרים, לא מומחה לציפורים. האם הסנונית גם מאחרת לעזוב בקיץ? כן, נכון. אוקיי. אני לא יודעת. אוקיי, לא חשוב, אבל סנוניות, פרפליאן. הפועל הזה הוא מאוד חשוב כדי להבין איך לתרגם. מי יכול לנחש? פרפליאן, it's to fly away. לא, זה אבק פליאן, זה away. פרפליאן, הרי זה הרגע, אמר גרדה, כן, שהזקנים נזכרים איך היו הרבה ציפורים בחלונות, הוא מתכוון בקיץ. אבל הוא אומר, עדיין כשהזקנים נזכרים בזה, סנוניות פרפליאן. פליאן זה לעוף. מסתובבות. איך? מסתובבות בתוך בית המדרש. נכון. עדיין אפילו שזה כבר סתיו, עדיין מסתובבות בבית המדרש, שוולבלך פרפליאן מסתובבות, כן? מה יש אחרי פרפליאן? קלויס אישן וסנצייט. כן, וסנצייט, וסנה כנראה שזה הסתיו. כן? אז עדיין לפני שהחורף, מה בלה? אביב, וסנצייט. וסנה זה אביב? זה מה שכתוב לי פה. אוקיי, אני מקבל, כי אני לא מכיר עד כרגע, ולכן זה מתאים לסנוניות. בדרך כלל אנחנו מכירים אביב כפרילינג, אבל... לא, אבל וסנה זה בסלאבית, כן? כן. אז זה בסדר. אז אומר גרדה שסנוניות, וזה מתאים, כן? עדיין מסתובבות באביב, הלאה. שלמה, אולי נמשיך כדי לקדם את זה עוד יותר? אנחנו אבל צריכים לסיים, יחל. כן, אז תסיימי, אנה. יש פה קצת אלף בית אינגלך. kein מולנית. אחרי וסנצייט, מה המילה הבאה? א' בית אינגלך. איך? א' בית אינגלך. אינגלך. מה זה א' בית אינגלך? אני רוצה לקרוא את כל המשפט, אוקיי? בבקשה, בלה. שוולבלך פרפליאן noch in Klois Jaschen Westnetzeit, נקודה פסיק, א' בית יינגלך kein מולנית. א' בית יינגלך אלה ילדים שלומדים א' בית, זאת אומרת שהם 4-5. א' בית יינגלך לא מסתובבים בבית המדרש, kein מולנית, אף פעם לא. וזה אמר כבר גרדה בזמנו, שילדים קטנים שבאים ללמוד, א' בית, לא מופיעים בבית המדרש, בית המדרש ריק מדור המשך. שלמה, המשפט הבא. אנחנו פה ב-7:34. אוי ויי, לא שמנו לב. לא, אני מצטער, רגע.
וואי, אני מתנצל, אני לא שמתי לב. כן. אני התלהבתי ממה שגראדה עושה פה, בכל הכיוונים. טוב, אז אנחנו לפני פסח ביום חמישי, הפעם האחרונה שאנחנו נפגשים, אחר כך יש שבוע שאנחנו לא ניפגש, כדי שכל אחד יוכל להקדיש את הזמן שלו בכל המועד פסח. מתי נגמר פסח? מתי אנחנו מחדשים?